טוב, אז יש לנו באמת כמה הילולות חשובות, בטח קשורים לכל החודש הזה. באמת היותר מפורסם זה באמת בבא סאלי, שאחד מהעניינים שלו והעבודות שלו שהיה עושה הרבה בעולם, שהיה לו הרבה עניינים של סעודות. אז רמזו על זה שזה, איך קוראים מאבא של בבא סאלי? מסעוד. אז מה זה מסעוד? מסעוד זה כאילו הוא מפעיל את כל הסעודות. אני מקוראים. מי קוראים? מה, ידידי מסעוד? זה מהשבוע הבא. אז באמת יש עניין גדול בסעודות. גם היה ביום שישי היורצייט של רבי זושה שהיה לו הרבה עניינים עם סעודות. ככה מסופר שפעם אחת הייתה איזה ברית מילה שתינוק לא נעצר לו אדם, היו בלחץ ורצו לרבי זושה. רבי זושה אמר, התחילו סעודה. ומה התחילו סעודה? כולם בלחץ, התינוק לא מפסיק באדם. יטול ידיים. עוד שעת שישים את כולם ניטול, כולם התחילו לאכול ואדם נעצר. כולם התפלאו, זה מופת. אז הוא אמר שזה כתוב, סעדני ויבשע. עם סעודות ונושאים. אז באמת זה קשור לחודש הזה, שחוש האכילה. נלמד קצת מבני שכר. לפני זה סיפור אני בדרך כלל משפזר אותו כל שנה בסעודות. מצד שני, בבא סאלי עשה הרבה צומות. אז נדבר על זה, על הצומות גם. הוא היה בצום עד שעה סעודה. כן, נדבר על זה, על הצומות. צריך לדבר על תיקון האכילה, אי אפשר שלא לדבר על חלק מתיקון האכילה גם בצומות. אז עוד מעט נגיע לזה. היה עוד סיפור אחד, ששמע אתמול, סיפרתי סיפור שהיה כנראה לפני 14 שנה, עם האח יצא לי עם אשתי שנסענו, לפני 14 שנה היינו בשבת, שהיה בדיוק כמו השנה, והיינו בשבת במצפה רמון. חזרנו הביתה, נעבור בבא סאלי, נתיבות, הילולה. יכול להגיד שאז הייתי הרבה יותר במוחין חבדיים כאלה. אז בסדר, לעבור בבא סאלי, בבא סאלי בטח לעבור, הוא היה כל כך מקושר אל הרבי ולבעל שם טוב, זה היה כזה ציור כזה. בסדר, לעבור את בבא סאלי. הגענו לשם אחרי שעתיים נסיעה ממצפה רמון, מגיעים לצאת הילדים כמובן נרדמים מיד, אז אמרתי לילדים, הגענו בבא סאלי, נעיר אותם. אז יגאל ואוריה הם מהר התעוררו, התחזקו את בבא סאלי, ושובאל כזה הסתכל עליהם, וזה רעש בחוץ, זה אותי, אין לי כוח. כזה אופייני כזה, מה אתה עושה? שגע אותי, עכשיו נמצא לילה, בחגיגות. אז אני הייתי בעל אינטרס שהוא יישאר ברכב, כי לא רציתי לקחת את הבת שלי הקטנה שהייתה תינוקת, בת חודשיים-שלוש, אז אינטרס שיש ילד גדול שמוכן להישאר ברכב, על הכיפאק. לא בסדר, תשאר בו יותר, לשמוע, לא בסדר. יצאנו, הלכנו בדרך מהחניה עד הציון, אז עוד פעם אשכנזים שלא רגילים לאירוע כזה, יש את פתאום עולה אירוע של צדיק, מוכרים שם כל מיני דברים, שוק כזה, וסירים עניינים, ומשהו לא ברור, ומוזיקה, מכל מיני מוכרים דיסקים, כל מיני, הנה זמרים, השם ירחם, לא יודע, כאילו מה האירוע הזה? אני כבר אומר לעצמי שאנחנו צריכים לזכור, אמר ילדים, אנחנו הולכים לבבא סאלי הקדוש, שומר עיניים, לומד תורה בהתמדה, הולכים לשם, אל תסתכלו ימינה ושמאלה, אנחנו הולכים לבבא סאלי. זהו, התחזקנו גם על בפנים, ובאמת אני מרגיש התלהבות בליבי, כאילו
בבא סאלי, עומדים שם בצד, יש שם תור כזה שאנשים קונים ערק, נאמר רק הולכים מסיים על הציון, מתפללים מה שמתפללים, אומרים מה שאומרים, יוצאים החוצה זהו, שותים, יש כאלה שאומרים את זה לאיזה אירועים בשבתות, אבל הרבה שותים בחוץ, הכל ריח של ערק כזה מסביב. אני מסתכל ואני אומר, איזה המצאה, מה המציאו המרוקאים האלה, מה הקשר? נכון, הבבא סאלי היה בסעודות מצווה, מחלק לאנשים ערק. מה קשור? כל מוכרים פה ערק סמט מה של בבא סאלי, כאילו זה נהיה קדוש, דופקים את הראש בחוץ. מה האירוע הזה, כאילו, מה? הרגשתי שמסכן הבבא סאלי, מה הפילו עליו פה מסביב, את כל אלה שאין להם מספיק חוש, מה זה קדושת הבבא סאלי? אמרתי שם עד הציון, אמרתי תיקון הכללי, והתחזקו, התפללתי שנזכה אני וזרעי, שמירת עיניים, ולימוד תורה, ושכילת מדע, וזה, יצאתי מהציון באיזו חוויה מרוממת, סוף סוף הבבא סאלי הגיע לאיזה מישהו שהתפעל על הדברים האמיתיים, לא בא לשמחה רק, תורה, קדושה, זה. אחרי יצאתי, חזרתי לרכב באיזו תחושה כזאת מרוממת, ממש. הגעתי לאוטו, אז פתאום שובאל אומר לי, אבא בעצם אני רוצה לבוא. עכשיו זה חנייה, זה רחוק, זה עוד פעם לעבור את כל ילד רוצה משהו בקדושה, מה תתתי, זה בסדר. אני מתחיל ללכת איתו, ואני כזה מרגיש שברכי כושלות כזה, אין לי כוח עוד פעם לעבור שם את כל השוק ואת כל הבלגן. פתאום נזכרתי שיש תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ס"ב. בסוף התורה שם הוא מדבר על זה שהעיקר זה ההתחדשות. הוא אומר שהאדם הולך אצל הצדיק, אז צריך שיראה כאילו זה פעם ראשונה שהוא נמצא אצל הצדיק. שהרי הכל הולך אחר ההתחלה. אם פעם ראשונה אדם הלך אצל הצדיק והלב שלו לא מספיק מכוון, לא... אז כל ההליכות הבאות זה גם אחרי זה, אז הכל... אז שיראה כאילו מעולם הוא לא היה אצלו, ועכשיו הוא מגיע פעם ראשונה. פתאום ככה, תוך כדי הליכה, שאין לי כוח ללכת, אני נזכר בדיבור הזה, ופתאום אני אמרתי לשובה, אמרתי, וואי, איזה כיף התחיל בבא סאלי, אף פעם לא הייתי שם. הוא מסתכל עליי, מה קרה לאבא שלי? איזה התחזקות, איזה קדוש הבבא סאלי, איך איזה זכות, בזכותך אני בא, פעם ראשונה בחיים, וזה, אני מתחיל לנסות לחמם את עצמי, להתחזק שם ובאמת אני מתחיל לחזק, אז כבר השוק פחות תופס מקום, אני יותר מכוון וזה. עד שהגעתי לציון כבר הייתי בכזה תבערת לב, כזה בהתחזקות, שישר הלכתי שם לתור, קניתי בקבוק ערק, שמתי על הציון, ונפתח לי איזה בחיות של מרוקאית ב-90. מה זה השתבח שם, משהו שהרגשתי שמנקה לי הרבה מהאשכנזיות של המאה הקודמת, כאילו, קצת שמעתי בתחושה שהם וואלה, באמת מה אשכנזים הם, מה יש להם חוש בכלל בבבא סאלי, מה מבינים מה זה אמונה. אני זוכר שאמרתי את הערק הזה, שאמרתי אותו בפורים, אמרתי ולוואי שבפורים יהיה לי התעוררות כמו שהיה לי שם על הציון, מביטול האשכנזיות, אני לא יודע ממה ההתעוררות, אבל זה משהו כזה של קצת לקבל יותר חוש באמונה. זה בדיוק כמו השנה, הייתי התחזקות, אז כל שנה שמגיע אלול של הבבא סאלי, אני נזכר באירוע הזה, זה תופס אותי כל כך חזק. באמת הבבא סאלי היה לו הרבה עניינים של סעודות, כמובן הרבה מופתים, לא סתם קראו לו ישראל, אפילו הרבי מלובביץ' התבטא עליו, אמר שהוא, ביידיש, אמר שהוא יהודי של הבעל שם טוב. כאילו זה, אתה מרגיש פתאום איזה צדיק כזה, מדלג אותך ככה כמה דורות אחורה על איזה משהו כזה של תמימות וקדושה, ושהעולם הזה הוא נזיל, אפשר לעשות איתו ככה וככה ואחרת, והאמונה בכוח של הצדיק, הדבר הזה פועל. באמת, הבבא סאלי הגיע לגור פה בארץ פעם ראשונה, הוא הגיע בשנת תשי"א, ומיד הוא ברח מפה, לא רצה להישאר פה בארץ, ראה את המצב, מה קורה לנוער וזה, מה זה? אז עם כל הכיסופים שלו לארץ ישראל, שהסבא שלו רבי יעקב כבר רצה, כאילו, אז אפשר להגיד שהוא ההתעצמות של הסבא שלו, כמו יעקב וישראל, שיעקב מתעצם, הוא נהיה ישראל, אז רבי יעקב אבוחצירא, כאילו, הנכד, ישראל, עולה לארץ, ופתאום הוא רואה את המצב פה, נהיה לו נפילת המוחין רצינית מאוד, הוא הלך מפה,
הוא חזר רק אחרי 13 שנים, חזר פה לארץ, וגם לא רצה להישאר פה. יש באחת האיגרות של הרבי איגרת שהוא כותב לו, שזה המשימה שלו, שהוא כותב לו כמה עשרות אלפים של נוער מקהילות הספרדי שנמצאים פה בארץ, מי יטפל בהם כאילו לא אתה יש לך את הכוח, יש לך את זה, כאילו מאוד מעצים אותו שזה השליחות שלו, דווקא להיות פה בארץ. וכידוע שהבבא סאלי שלו הרבי זה היה זה רציתי שהם חיו באותו דור, כאילו, הרבי. כן? היה אפילו סיפור מאחד מהתלמידי חכמים החשובים, שפעם התבטא איזה משהו כנגד הרבי. אני חושב שזה היה על העניין של נרות שבת. הרבי אמר שכל אישה ובת מדליקו נרות שבת בברכה, ואיזה רב יצא שזה אולי אשכנזיות, ספרדיות לא, והבבא סאלי אמר, על הביטוי, אמר, מה לזבוב קצוץ הכנפיים אצל הנשר בשמיים. ביטוי חריף מאוד, כאילו, מה... צריכים לריב עם הרבי. כל פעם שמעתי סיפור שהיה איזה כנס של התחזקות. אז התחזקו על נרות שבת, זה עיר. הייתה שם איזה רבנית אחת, נרות שבת, ותום אמרה, ויש איזה קלקול גדול שנהיה שגם בנות ספרדיות מדליקות נרות שבת, עוד מברכות, זבחה לבטלה, והשם מרחב, זה יותר מקלקל מאשר זה, ככה יצא על זה בשצף קצף. והייתה שם הנכדה של הבבא סאלי, פתאום, אצלנו בבית, כל הבנות מדליקות בברכה. ואז היא אפילו סיפרה סיפור מבהיל, היא סיפרה שכשהיא הייתה קטנה, היה להם מנהג, כל מי שהיה גר קרוב לסבא, שכל אחד היה מקבל איזה משימה ותפקיד לנקות משהו לכבוד שבת בבית שלו. זה מנקה את זה, זה מנקה את זה, וידעו שהסבא בבא סאלי נמצא בפנים בחדר שלו לומד, ואסור לפתוח את הדלת, אסור להפריע, והיא סיפרה שבתור ילדה קטנה גם, אני לא יודע אם קיבלה משימה, שסתם סחבו אותה לשם, ופתאום היא פתחה את הדלת. וראתה את הסבא לומד וחברותה עם מישהו, והוא סימן לה משהו כזה לא להפריע עכשיו, היא אף פעם לא ראתה את האיש הזה שהוא למד איתו, ואחר כך שהיא גדלה, אז היא אמרה שזה היה רבי מלובביץ', היא ראתה אותה בתור ילדה קטנה, לומד עם סבא שלה בחדר, איך יכול להיות? לא יודע, זה מה שהיא ראתה. אז משפחת אבוחצירא זה הכל למעלה מטעם ודעת, אבל ודאי כשיהודי כמו בבא סאלי, שהוא באמת הוא חיים מאוד מאוד לא טבעיים, עוד הקדושה שלו, הסיגופים שלו וההתמדה שלו, מישהו שחי לא בדיוק בכללי זה העולם, אז הוא גם מצליח להפוך את העולם להיות יותר נזיל, יש לו סייעתא דשמיא ולעשות מופתים. סיפורים הם מלא סיפורים, אז לא באנו שיספר סיפורים, אז בואו נעשה עכשיו, נלמד קצת, פחות את ההתחלה קצת מהביא יששכר על החודש הזה, בסוף בעיקר בשביל לדבר קצת על חוש האכילה, ואם לא נמצא את זה אז אולי לכבוד שבוע הבא, לכבוד ט"ו בשבט, אז נלך על זה עוד שלב. אז קודם כל אבני יששכר שהעיר שלו גם לא הייתה מזמן כל כך, הוא בחי בטבת, אז הוא באמת עשה עבודה לקחת את ספר יצירה, שמה שכתוב שם על כל החודשים, על הזמנים, ולנסות לתת לזה קצת יותר, לעבות את זה, לתת לזה קצת יותר מילים, שזה לא יישאר סתם כמו קודים כאלה שכל חודש, מה האות שלו, מה הצירוף שלו, מה החוש שלו, קצת לתת לזה יותר, אז אנחנו קצת נקרא, ואז נרחיב בזה. אז חודש שבט מדובר עוד החודש וצירוף השם הנכבד המאיר ומזלו ושאר עניינים על פי ספר יצירה. צירוף השם הנכבד המאיר בזה החודש הוא ה' י' ו' ק', ויוצא מראשי תיבות הפסוק אמר ימירנו והיה הוא, ואם יוצא השם מדובר בזה כמה עניינים. אז קודם כל מה זה השם שמאיר בזה החודש? הכוונה שיש 12 צירופים של שם הוויה, ואבני יששכר מביא שחז"ל אומרים שמפני מה ישראל מתפללים ואינם נענים? מפני שאינם מכוונים בשם. כשלא מכוונים בשם השם אז בגלל זה הם לא נענים. מה זה לא לכוון בשם? מה כאן לא לכוון בשם? לא כל כך ברור. והפסוק שמביאים זה כתוב הסגבהו כי ידע שמי יקראני ועיניהו. אם הוא ידע שמי אז יקראני ועיניהו, אבל אם הוא לא ידע שמי
אז הוא יקרא ואני לא אענה לו. אז אומר בני יששכר, אומר שלכן חייבים לדעת את כל עת וכל זמן איך להתפלל, באיזה כוונה להתפלל. לכן כתוב אצל... מה? היום למדנו בגמרא על אני ברור שיענה. אתה אומר שאני ברור, זה על הקדוש ברוך הוא, כתוב והוא אסור בזיקים. האלים הקדוש ברוך הוא שיוציא אותו מהמעשה. זה צירוף של שם. כן, זה בשם עין ב' שנמצא אצלנו בפרשה, זה השם הראשון והשם ה-37. אז מחלקים את העין ב' ל-36, זה שני השמות, אני עבר. אז יש כוונות שמכוונים, אז מה זה הכוונות האלה? אז הוא אומר כאן שגם כתוב אצל משה רבנו, והתחנן אל השם, בעת ההיא לאמור, אז הוא מסביר, והתחנן אל הוויה, אל י' כ' ו' כ', אבל בעת ההיא, כמו שי' כ' ו' כ' נמצא בעת ההיא, לפי הצירוף הנכון. ככה מסביר בני יששכר. כשמסבירים מה העניין בזה, מה זה השמות האלה, אז הצמח צדק מסביר על זה בדרך מצוותיך, אבל מופיע הרבה בחסידות. שבעצם לפנות אל הקדוש ברוך הוא לכוון בשם מסוים, זה כאילו, אם ניקח את זה במערכת יחסים אנושית, אז זה לדעת, כאילו אתה רוצה לבקש מישהו בקשה, אתה צריך לתפוס אותו במצב. באיזה מצב אתה תופס אותו? אז אומר, ככה צדק אומר משל, אומר, נגיד שהמלך נמצא עכשיו בבית גנזיו, ומחלק, יש לו שם עכשיו, הוא נמצא עם מלא מרגליות, ועכשיו מגיע אליו מישהו ואומר לו, המלך תן לי אוכל, תן לי אוכל, תן לי אוכל. כאילו מה אתה עכשיו מחזיק מרגליות? תבין איפה הוא נמצא עכשיו הוא מונח בזה. תבקש ממנו מרגליות, עכשיו זה בקל, כאילו זה תחת ידו. עכשיו הוא נמצא בקטע שהוא סופר מרגליות, אז עכשיו צריך לתת את זה. תפוס אותו כשהוא באוכל, דבר איתו על האוכל. אבל כשאתה לא יודע לתפוס את המצב הנכון, אז זה כאילו... עכשיו כל אחד יודע, זה סתם במערכת יחסים אנושית. שאתה קורא למישהו, אתה מבקש ממנו משהו, אחד הדברים הכי פשוטים במערכת יחסי אנוש זה שאתה אמור לשים לב לזולת באיזה מצב הוא נמצא. זה מצב שבו צריך להתחנן, שבו צריך לבקש יפה, שבו צריך לחייך, שבו צריך לצעוק. בכלל, עזוב עכשיו, תעזוב אותו בשקט, אל תדבר איתו מילה אחת. איזה מצב עכשיו הזולת נמצא. אז צירופי שם הוויה הם בעצם צירופים שמעידים שכל חודש יש בעצם קצת גילוי אחר של השם בעולם. ויש על זה המון הסברים. אז זה תלוי מה היוד לפני, היוד וההי והוו, כל אחד איפה הוא נמצא, מה המיקום שלו, שהיוד והוו זה יותר זכרים, וההי יותר נקבות, אור ישר ואור חוזר, יש המון התבוננויות שיש בחסידות על הצירופים האלה. אז הצירוף הזה הוא יוצא מהפסוק אמר ימינו והיה הוא לא מסביר פה את זה, הוא אומר אם ירצה השם ידבר בזה כמה עניינים, אנחנו נדבר קצת למה זה קשור לחוש של החודש הזה. אז זה עכשיו נמשיך. בספר יצירה בעוד בית. המליך עוד צדיק בלעיתה, וקשר לו כתר בעולם, וצר בו דלי בעולם, ושבט בשנה, וקורקביים בנפש זכר ונקבה. עד כאן. טוב, אז אנחנו יודעים שזה עוד צדיק, זה גם התקשרות לצדיקים, ולעיתה זה הכוונה החוש האכילה, ומזל זה מזל דלי, וקורקביים בנפש זכר ונקבה. אז קורקביים זה שלב שאחרי הקבע. זה עוד... משהו שקשור למערכת העיכול שלנו. אמרו התוכניים הראשונים, כי מזל דלי הוא מזל ישראל. כתוב התוכניים, דרך הסבב הראשונים על בעלי התכונה, זה אלה שהיו מסבירים, יודעים להסביר את כל הגלגלים, כך כמו שזה נקרא, שכל מערכת הכוכבים שמסתובבת, אז יש לה השפעות. עכשיו הדבר הזה, זה מאוד מעניין איך וזה להגיד שיש מזל, יש מזלות, יש כוכבים, זה עובד, זה לא עובד, אנחנו נגד מזלות, בעד מזלות. אני זוכר שבתור ילד שמעתי, לא זוכר איזה רב, שמעתי בתור ילד שיש כל מיני הורוסקופים כאלה, בכל מיני עיתונים, שאם אתה ממזל זה, תעשה כך, זה שטויות, אין מזל לישראל, עם ישראל לא זה חצי עבודה זרה, כל מיני דיבורים כאלה שככה שמעתי, ואז יום אחד... זכיתי להגיע בסוף מסכת שבת, פתאום אתה כתוב שמישהו שנולד ביום שני, מזל מאדים, שיהיה שוחט, שיהיה מועל, שלא יהיה רוצח, שיש כל מיני מזלות, יש אחד שהוא נולד במזל שיהיה גנב, הוא צריך זה, אז יש מזלות או אין, אחר כך כמו אומרת שאין מזל לישראל, אז מה, יש מזל או אין מזל, איך זה עובד? אז
אז התשובה היא, זה שוודאי שיש מזלות. הרי מה זה המזלות האלה? המזלות האלה זה לא שהם הגורם למציאות. אבל המזלות שאותם אנחנו רואים ברקיע, הרקיע זה כמו להגיד, כמו מרקע, כמו שיש מסך. כן? אם אני עכשיו מקרין איזה סרט על המרקע, אז אני רואה מה קורה שם. עכשיו, מה שקורה שם זה רק שיקוף של מה שקורה במערכת שמייצרת את זה. אז ככה הרקיע וכל מה שקורה בו עם כל הכוכבים והמזלות, זה לא שהוא גורם שבגלל שהכוכב הזה עשה ככה, אז בגלל זה עכשיו זה גוזר שיהיה למטה ככה, אלא זה עוד הפוך, שבגלל שיש איזשהו חשבון אלוקי, משהו שקורה לא בכוכבים, הכוכבים הם פשוט כמו המרקע, הרקיע הוא כמו המרקע שדרכו אפשר לראות מה אמור לקרות באופן טבעי. אבל ישראל על ידי מעשים הטובים, על ידי תפילתם, על ידי קדושתם וכו', אז הם יכולים להיות מעל המזל, זאת אומרת, יכולים להשפיע, לצורך העניין, כמו שאמרנו שיש איזה מסך, איזה מרקע שעליו רואים את הסרט, אז ישראל על ידי מעשיהם יכולים להשפיע על המחשב, לא יודע על מה, על המנגנון הפנימי, שפתאום זה ישנה את מה אז המרקע, אפשר להסתכל עליו וללמוד ממנו הרבה דברים. יש בזה הרבה אמת בענייני מזלות. אפשר גם לשנות אותם. אפשר גם לשנות אותם. ומי יכול לשנות אותם? מי שהוא נמצא בעצם, יש לו חוש במעל המזל. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו. אומר לו, צא מהצטגננות שלך. כאילו, מה זה צא מהצטגננות שלך? כאילו, אתה רואה במזלות שאברהם לא יכול להוליד. אברהם לא יכול להוליד, אבל אברהם יכול להוליד. אפשר להגיד, טוב, מה זה משחק כזה? אם הוספתי עכשיו איזה אות אחת, עכשיו אתה יכול להוליד. אלא ההר הזאתי זה ההר שם השם. כאילו, יש לך עכשיו איזו התקשרות יותר גדולה לקדוש ברוך הוא, שנובעת מהברית מילה, מתקשרים בברית. עם מי שמייצר את הסרט, כאילו, אז אתה יכול עכשיו לפעול שם, דברים אחרים לגמרי. אז אל תתרגש ממה שאתה רואה על המרקע, מה שאתה רואה ברקיע, שאתה רואה כוכבים ומזלות שמבטאים משהו מסוים. זה לא שזה לא נכון, זה נכון על הרקיע, אבל אתה יכול לפעול בזה שינויים. אז זה מה שאומר פה, היינו שישראל על ידי מעשיהם בתורה הופכים שפיטת המזל לכל אשר יחפצו. אבל על כל פנים בתולדה יש להם מזל, להם בגמרא שבת. והנה יש לומר דלבעבור זה דלי ומזלו של ישראל, כי דלי עשוי לשאוב בו מים, וזה פעולתו. והנה הוא משמש אל המים ואין מים אל התורה, כי מה דעת אמרת אוי כל צמא לכו למים. להורות על האמור ומזלו של ישראל הוא עבד משמש אל התורה. והגם ששפיטת המזל מחייב באיזה אופן וכולי, הנה על ידי עסק התורה ומצוות יתהפך הכל לטוב. ולכל אשר יחפוצו יטו את המזל, כיוון שמזלן הוא עבד משמש אל התורה. ותבין לפי זה מה שדרשו רז"ל אצל העבד הנאמן של אברהם אבינו. הנה עבדו זקן ביתו דרשו עליו בפסוק, ובן משק ביתי הוא דמשק אליעזר. מה זה דמשק? דולה ומשקה, אומר שדולה זה מלשון מזל דלי מתורת רבו לאחרים. ונרמז הדבר אצל העבד להורות על הנ"ל, שעל כן מזל דלי ומזלן של ישראל, כי ידעו עבד משמש אל המים, זו תורה. והעבד אין לו רצון בעצמו כי אם רצון האדון, כמו שכתב החסיד בחובת הלבבות. ובזה יפתחו עיניך ותבין אשר העבד הנאמן על הזה, כאשר שלחו אברהם להביא אישה ליצחק, אשר מהזיווג על הזה תתיילד האומה הקדושה אשר מזלה דלי, הוא המשמש אל המים, זו התורה. הנה העבד על הזה אשר הוא דולה ומשקיע מתורת רבו, מסמני מילתי, כשהוא עושה סימן ואומר לפני הקדוש ברוך הוא, תן לי סימן. אז מה הסימן שהוא רוצה? יכול להגיד כל מיני סימנים, אולי אם תגיש לי מגש פירות, למה דווקא מים? מה העניין במים? אבל לא, זה לא מה שהוא אומר. הוא רוצה דווקא את והיה נערה שאומר עליה תינא קדך ואמרה שתה וכולי, היא האישה אשר הולכה השם לבן אדוני, כי זהו הסימן אשר ממנה יצאו האומה הקדושה אשר מזלה דלי, ובלשון הקודש יכונה כד, אז דלי זה כד, והוא עבד משועבד ומשמש אל המים, זו תורה, אבל הדבר ברחב ידיים. זאת אומרת, זה מאוד מעניין להגיד ששבט זה המזלם של ישראל, אבל זה להגיד שיש פה איזה מהות של החודש הזה, שהחודש הזה הוא מסוגל לתורה, ולכן גם באופן פשוט, החודש הזה זה החודש שנאמרה בו הכי הרבה תורה. אם ניקח את 5 חומשי תורה, אז ספר בראשית, כמה שנים הוא לוקח? כמה אלפים? הרבה. כן, אני חושב ש2200, 2300, משהו כזה, נכון? ידוע שאברהם אבינו נולד בשנת 1948. יצחק נולד בשנת 2048, נכון? 100 שנה אחרי שהולדת אברהם אבינו. רק אז יצחק נולד. יש לנו יעקב, שבטים, ירידה למצרים,
זה באזור 2300, אז שמה זה ספר בראשית. ספר שמות כמה זמן הוא לוקח? חודשיים, לא. 210 שנים קודם של מצרים. אולי כאילו בשנה הראשונה, בסדר? ויקרא במדבר, הם נמצאים כולם בתוך ה-40 שנה של המדבר, וספר דברים, גם, כן, משה רבנו מתחיל לדבר בראש חודש שבט, והוא נפטר בזין אדר, זאת אומרת כל ספר דברים הוא 37 ימים. זאת אומרת עיקר ספר משנה תורה, שזה חזרה על כל התורה כולה, מתי הוא נאמר? חודש שבט. אז זה החודש שהוא החודש המסוגל לתורה, לחזרה לתורה, לחדש דברים בתורה. אז הוא, זה לא קשור לשבועות, לזה, פתאום באמצע השנה. פתאום באמצע השנה. כן. בכלל אוכלים פירות מתוקים, פירות יבשים. כן. אז באמת יש בהרבה ספרי חסד שכתוב שקשור לט"ו בשבט ולאילנות, והתורה שנקראת עץ חיים מילה מחזיקים בה, שיש לה פירות וכל מיני, מה זה בתורה יש לה ציצים מופרכים, יש כל מיני דברים שיש בתוך התורה, גימטריות, זה הרבה משלים שחז"ל משתמשים כאילו בהתייחסות אל התורה כאל איזה עץ, שהוא המרכז באמת של ט"ו בשבט, אבל על ט"ו בשבט נדבר שבוע הבא בעזרת השם. אבל הנקודה הזאת היא שיש בחודש הזה חוש, שיש בו איזו יכולת לקבלת תורה מיוחדת, אז עוד פעם, גם רואים את זה כאילו בתוך 5 חומשי תורה, להגיד שספר אחד מתוך 5 נאמר פחות או יותר בחודש הזה, אז זה כבר אומר לנו הרבה. אז עכשיו מה שכן נדבר, זה קצת על מה שהוא פה לא מדבר רק על הרמז, שאומר, כתוב מה הצירוף, הצירוף זה יוצא מהפסוק, אמר ימירנו והיה הוא. מה זה הפסוק הזה? על מה הוא מדבר? הפסוק הזה מדבר על התמורה. אמר ימירנו והיה הוא תמורתו יהיה קודש. אם אדם המיר קורבן וקורבן אחר, אז גם הוא וגם תמורתו יהיה קודש. מה זה קשור כל זה לחודש שבט? אז עוד פעם, פה הבני יששכר פחות מדבר בחוש האכילה, מזכיר את זה רק בסוף פה מדבר על שבט אשר, מאשר שמנה לחמו והוא ייתן מעדני מלך, קשור למעדנים, אבל לא כך מעריך בזה. הפרי צדיק, רב צדוק הכהן מעריך בזה קצת יותר. ועכשיו קצת נדבר בחוש האכילה וכן למה זה כן קצת קשור לתורה ומה זה אמר ימירנו. אז קודם כל אם נגיד מה גרם לנו להיזרק מגן עדן החוצה? האכילה אסורה. אנחנו יודעים כשאדם הוא מקלקל, דבר שאדם מקלקל, מה הוא צריך לעשות? שם הוא צריך לעשות את התיקון. אז אפשר להגיד שאם גורשנו מגן עדן בגלל אכילה אסורה, אז איך נחזור לגן עדן? אכילה מתוקנת, אכילה קדושה. אז יש המון מה לעשות, זה הרבה עבודה, סוגיית האכילה. הביטוי של הקלקול. משהו בדעת, מה קורה בדעת? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה דברו. אתה צודק. מה גרמה האכילה בדעת? מה זה להיות מגורש מגן עדן? מה זה להיות מגורש מגן עדן? בנפש. אז מה קורה? הרבה פעמים בספרי חסידות מוסבר שגן עדן, אם רוצים קצת לדמיין את זה, אז דבר הכי קרוב לדעת שלנו גן עדן זה להיות בבטן של אמא שלך. כשאתה נמצא שם באיזה מין זרימה טבעית, אתה חלק לגמרי ממה שאתה גדל בו, אין בך, אתה לא אכילה ולא שתייה, כמה אתה ניזון באופן מאוד מאוד טבעי, אתה לא צריך להתאמץ לנשום, הכל מאוד מאוד טבעי וזורם. מה? לא מקורה? לא כתוב שלומדים תורה בגן עדן, אבל בבטן של אמא לומדים, כן? כן, לומדים תורה עוד פעם באופן מאוד טבעי. בסדר? בא איזה מלאך, לא צריך להתאמץ. צריך להתאמץ, אתה יושב. החיים יפים. מה קורה כשבן אדם הוא נולד? הוא נזרק מגן עדן. מה קורה פתאום? פתאום הוא כאילו מרגיש שהקיום שלו תלוי בעצמו, פתאום הוא צריך לנשום. איזה לחץ זה. יש כל כך הרבה ספרי פסיכולוגיה שעסוקים בטראומות הראשונות, או בפיתוח הדעת של הבן אדם. שפתאום צריך לנשום בקורות עצמו, ופתאום מלהיות כל הזמן עטוף וחמים, ומישהו מחזיק אותי חזק, ופתאום קר לי, צריך לעטוף אותי, ומי ידאג לי, וחוויות קיומיות, ותינוק שצורח,
אנחנו יודעים שמה אתה צריך, אמא שלך תעניק אותך, מאיפה הוא יודע שהעניקו אותו? עד עכשיו הוא לא היה זקוק לאוכל, ופתאום הוא זקוק למשהו מבחוץ לו, ולאט לאט מתחיל כאילו להבחין בזה שיש אותו, ויש את המציאות שמסביבו, וזה לא אותו דבר. לאט לאט העני שלו הולך ומתפתח. ואחד הדברים שהכי מעצימים את העני של האדם, זה קשור באמת לאכילה הזאת. האכילה, מה שהיא עושה, מה שכתוב הרבה נגד אכילה רעה, זה שאדם אוכל ושבע, אז כן, פתאום אוכל ושבעת, ובתים טובים תבנה, נכון? בסוף ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. יש משהו באכילה ובשביעה, שבאכילה אני כל כך עסוק בעצמי, כל כך עסוק בעני שלי, שאני כבר לא רואה זולת, לא צריך אף אחד אחר. נכון, זה בדיחה של הרשל'ה, נכון? כשאני אוכל, כולם מתים, כאילו, זה אומרים על שור, לא, ביום הדליסה, שלא מפחד לאחד, יש לו כל האוכל, לא צריך את בעל הבית, לא צריך אף אחד, הוא מרגיש כאילו... מלך העולם. אבל באמת, כמה פעמים אנחנו נמצאים בתחושה הזאת, זה כאילו, זה נשמע בדיחה של הרשל'ה, רק כשאתה גדל, אתה אומר, בוא'נה, זה לא בדיחה. יש מציאות לפעמים שהבן אדם אוכל, כל העולם מת. אני רעב עכשיו, שאשתי לא תשגע אותי, שהילדים שלו ישגעו אותי, שאף אחד לא ידבר איתי, שאף אחד לא יתקשר אליי, אני עכשיו באמצע. זה חוויה קיומית כזאת, האוכל היא מאוד מאוד מעצימה את העני. עכשיו העני הזה, אפשר להגיד שהוא תוצאה של היציאה מהבטן של האמא. יש גימטריה פשוטה, שעני זה גימטריה בטן. כל עוד שהיית בבטן של אמא שלך, אז אפשר לדעת לך חוויית עני מתוקנת, או לא חוויית עני, היית מאוד בזרימה, מאוד בטבעיות, בסוג של גן עדן. ברגע שאתה יוצא מהבטן, אתה מתחיל לפתח את העני, וככל שאתה אוכל יותר בחיים, אתה מפתח אותו כאילו יותר חזק, את העני הזה. ומה שמייצר את תחושת השביעה שלנו, היא מייצרת הרבה פעמים את התחושה, שרם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. אני לא צריך אף אחד כשאני שבע. עכשיו בגלל זה הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, אנחנו ניכנס לארץ ישראל, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, הפוך, ואכלת ושבעת ומה תעשה? וברכת את השם אלוקיך. שהברכה, אנחנו אפילו לא מבינים עד כמה זה תיקון, זה נראה כמו, טוב מה, כמה אתה דואג לגשמיות שלך, תגיד איזה ברכה. לא, זה לא רק תתן איזה ברכה. האכילה היא עלולה להיות משהו שגורם לך לגמרי להיות שקוע רק בעצמך, והברכה היא אמורה להגיד לך, לא, נשמה, האוכל אמור לתת לך שימת לב לזה שיש זולת. יש באוכל, יש לו באמת כוח, יש בו איזו אנרגיה אלוקית, שהיא, רבי נחמן קורא לזה בכמה מקומות, שהזמן של הסעודה זה עת רצון. אפשר להגיד שהרצון הרגיל שלי כשאני אוכל זה לאכול יותר, כן, הרצון. לא, יש שם תמון, בתוך האוכל יש איזו נקודה של רצון. הנקודה של זה, שאנחנו יודעים שגדולה הלגימה שמקרבת, יש משהו באוכל שהוא יכול לפתוח את הלב ולשים לב לזולת. זה יכול להיות כן, זה יכול להיות לא. עכשיו, כשאנחנו גורשנו מגן עדן, בעצם יצאנו בגלל האכילה הקלוקלת של עץ הדעת, משהו באמת השתבש לנו בדעת, ופתאום הסיפור של האכילה נהיה דבר לא טבעי. מה קרה לא טבעי? או שאתה אוכל, ואז אתה אוכל, אתה מנסה לא לחשוב על זה, אתה אוכל אכילת יתר, כן? או שאתה לא אוכל, או שאתה... מה זה אכילה נורמלית, טבעית, בריאה? קשה לנו כאילו גורשנו מגן עדן שאנחנו לא יודעים אפילו להגיד מה זה אכילה מתוקנת. אנחנו נעים בין להיות עסוקים לגמרי בעני לבין להגיד טוב בוא ננסה לשלוט על זה, בוא לא נאכל. כן, זה... אפשר להגיד שזה... בספרי מוסר זה ברור יחסית, לא? אכילה לתוך קיום המצוות, מה שהגוף שלך צריך, המינימום. אתה אומר שזה לא... מה זה מינימום? מה זה מינימום? איפה הסעודות? מה זה מינימום? ואיך אוכלים בשבת? כאילו זה התמודדות בסוף. מה זה מינימום? בוא נגיד את האמת. תחשוב שבזמנם, בזמנם, היום יש לך, היום אתה יכול ללכת לדוקטור, יכול להגיד לך מה אתה צריך, וכל מה לעשות בדיקות דם, צריך יותר, חסר לך ויטמין כזה, חסר לך ויטמין, שימחלו מה שווה להם, פחות או יותר, כאילו זה מה יש. אבל עדיין סיפור האכילה, לאכול, זה להיות שקוע בעני, והעני שלי הולך ומתפתח, ומתבהם, כן,
והיום בלי סוף, העולם כל כך הרבה עסוק באכילה, ומה אתה אוכל, ואיך אתה אוכל, כמה אווירה סביב האוכל, כמה כסף מוציאים על זה, כמה תעשייה יש סביב האוכל. היום כמה יש בתרבות, כמה סרטים ותוכניות והמשכים של תחרויות אוכל, וכאילו זה כזה אירוע, אירוע משוגע, מה? צלמי אוכל זה אומנות. צלמי אוכל. יש גם עשו המון גדרים, ולפני האכילה עוד, כל התרומות, מעשרות, ועורלה בכלל, שזה כנגד 3 שעות. אז נכון, כשאתם מדברים על תיקון, אמרנו קודם, מי שהזכיר את הבבא סאלי שהוא היה צם? אתה אמרת שהוא היה צם? היה צם. אז באמת יש דבר מאוד מעניין. בפרשת עקב, אז כתוב, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. הארי הקדוש מסביר דבר מעניין. הארי הקדוש אומר ככה, שכי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי הלחם לא יכול להחזיק את הנשמה שלך בתוך הגוף. לחם זה דבר גשמי, הוא יכול לתת משהו לגוף שלך, אבל איך בסוף כדי שאדם יחיה, מה צריך? צריך שיהיה נשמה בתוך גוף. מה יגרום לזה שהנשמה תהיה בתוך הגוף? אז הוא אומר, זה מוצא פי השם שנמצא במאכל. ככה מוצא אותו פסוק, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם שנמצא במאכל יחיה אדם. אז הגוף ניזון כאילו מהרובד החיצוני של המאכל, והאדם, זה הארי הקדוש אומר, והיכולת להחזיק את הנשמה בתוך הגוף, הנשמה היא באמת ניזונת מהמוצא פי השם שנמצא בתוך המאכל. דבר מאוד מעניין, בשאר הכוונות, אז הארי אומר לגבי יום הכיפורים, זאת אומרת שביום הכיפורים, הוא מביא את הפסוק, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם, הוא אומר שמוצא זה אותיות צומה, שעון צום. זאת אומרת שביום הכיפורים כשאנחנו צמים, אנחנו בעצם ניזונים רק מהמוצא פי השם, בלי על הלחם בכלל. זה מה שקורה, זה נקרא אכילה פנימית. זאת אומרת שביום הכיפורים יש אכילה פנימית. אז אתה שואל, מה עשה הבבא סאלי כשהוא צם? הוא אכל אכילה פנימית. עכשיו עוד פעם, אבל האם זה התיקון? התיקון זה להצליח להיות מלא צמים, מלא צומות? שאמרנו, בסוף אנחנו רוצים לחזור לגן עדן, לחזור לגן עדן זה לחזור לאיזה מין טבעיות, לצום כמה שעות תצום, וגם אם אדם מתרגל מאוד לזה, קשה להגיד שזה טבעי, זה לקחת המון כוחות חיים שלך, ולהגיד חבר'ה אתם לא במשחק, אתם מרחיקים אותי מהשם אז אני מוציא אתכם לחוץ למשחק, אז אני לא אוכל עכשיו, אני אוכל מינימום, אני אוכל משבת לשבת, לא יודע, כל הצדיקים, מה שהם, ואפילו ביום יום, אנשים שאוכלים יש כאלה הולכים לדוקטור, אומרים לדוקטור תגיד לי כמה גרם לחם צריך לאכול כל יום, זה גם נכון. אני צריך לדעת שהתעסק באוכל זה לא בהכרח רע. השאלה היא מה אנחנו צריכים לעשות. אז בעיקר הבעיה שלנו באכילה, יש פסוק בישעיהו שכתוב שם אכול ושתו כי מחר נמות, זה הפך להיות ביטוי. מה זה אכול ושתו כי מחר נמות? זה אומר שאדם אוכל אכילה בלי שום חשבון. לא מעניין אותי מה יקרה אחר כך. אני כל כך עסוק בזה הרגע, ברעב שלי או בתענוג שלי או לא משנה במה, שישרף העולם. זה יכול להיות שאתו כי מחר נמות, זה אומר שבעצם אין ערך לחיים. כשאני כל כך עסוק באכילה ובתענוג הגשמי שלי, אני לא זוכר שיש מציאות מבלעדי זה. והתיקון של האכילה, הוא צריך להיות אכילה שבה אתה כאילו אפשר להגיד, אתה רואה את כל המרחב. כל מה שיש מעבר לרגע הזה. אבל לפני זה, כדי להצליח באמת לעשות תיקון לאכילה, שאמרנו שהאכילה מה שהיא מייצרת, אמרנו זה האכילה הזה יפגם בסוף בדעת, כן? ואז פתאום אדם מחבר שמים לב גם שהם ערומים, פתאום שמים לב לעצמם, שמים לב ליצרים שלהם, לחיצוניות שלהם, כשאדם מתחיל לאכול הוא מתחיל לשים לב באופן עקרוני לכל חיי הגוף שלו, שלכן גם לפעמים בחז"ל, אפילו בתורה, משתמשים בלשון נקייה לפעמים לענייני זיווג בלשון אכילה. גם שמביא על משה רבינו בספר בפרשת שמות, כי אין לו ויאכל לחם. אז הוא רומז להם שאולי יתחתן עם אחת מכם. יתן לחם שהוא אוכל, אכלה ומחתה פיה ואמרה לו פעלתי אבן. יש כל מיני ביטויים גם בתנ"ך וגם בחז"ל לזה שאכילה היא לפעמים לשון נקייה.
אז האכילה מעץ הדעת היא כאילו בעצם היא התחלה של שימת לב בכלל לכל צורכי הגוף ותאוותיו. בוודאי שיש בו הרבה דברים לתיקון. אז מה התיקון הראשוני שכאילו שאנחנו מציירים? מה התיקון הראשון? אז התיקון הראשון, או עוד פעם, בני יששכר לא מדבר, הוא לא מסביר מה זה, אבל בעצם, מה הוא שם את הכל על החודש הזה? על התורה. מה הקשר? אז אפשר להגיד שהתורה היא תיקון הדעת, אבל זה רק התיקון הראשוני. התיקון הראשוני זה שבמקום להיות עסוק בעצמי, אני צריך להיות עסוק במה שמעניין את הקדוש ברוך הוא. לפני כמה שנים היה פה איזה בחור אחד שבאמת מאוד אהב ללמוד תורה, ושיגע, הוא לא הבין למה ללמוד גמרא. למה גמרא? למה גמרא? ולא חסידות. לא, תלך, חסידות, הלכה, לא יודע, כאילו, בוא נלמד דברים מועילים, כאילו, מה... עוד גמרא, רצים מסכתות, כאילו, למה עוד גמרא? וכשהרגשתי שאין לי מה לענות לו, אז נולד לי המחשבה הכי, שמה זה, אני הולך עם זה ככה, שבכל לימוד תורה שיש, אתה מרגיש מה אתה מרוויח ממנו. ולימוד תורה באמת, זה פשוט להתעניין במה שמעניין את הקדוש ברוך הוא. אז דווקא הדבר, החלק הכי כאילו לא רלוונטי, זה לימוד גמרא. זה לא הלכה מה לעשות מחר בבוקר. זה לא עכשיו איזו התחזקות בעבודת השם. זה כאילו ללמוד משהו, שאתה שואל את זה בסוף, מה יוצא לי מזה? כבר דיבור מפחיד, סליחה שאני אומר, השם ירחם. אני לומד את עצמי כבר שנים. מפחיד. תתחיל ללמוד גמרא. יש סיפור כזה על רבי זושה. שלא זוכרים, הרבי אלימלך מליז'נסק ואולי נתניה או איך האדמו"ר הזקן, למדו גמרא. כאילו לא ללמוד בשביל רבי, ללמוד בשביל השם. כן? עכשיו זה דבר חזק מאוד. זה קריסה. לא, זה דבר חזק מאוד. להבין. יצא, מישהו הוציא ספר, שמתי את זה פה, מישהו הוציא ספר שלח לכל מיני רבנים, למה ללמוד גמרא? קיבל מלא תשובות ומכתבים. זה הורס לך את כל זה. ללמוד גמרא, זה הורס לך את כל הזה. אני ראיתי שבאמת אף אחד לא שכנע אותי לגמרי. אז אני פעם הייתי אומר שם, תשמע, מי שרוצה התמדת התורה, כמה אנשים אתם מצליחים לראות שמתמידים בלי גמרא? זה נדיר, כאילו אתה רואה בסוף של גמרא, אבל אתה לא יודע להסביר, מקובלים. מקובלים, כן. זה נדיר אבל, גם. לומדים גמרא. זה נדיר. לומדים קטנים יותר, אבל יש כאלו. בלי גמרא בכלל. להצליח להחזיק יום שלם בלימוד תורה בלי גמרא זה חידוש. אני לא אומר שאין כאלה, אבל זה חידוש. אז אני כאילו, אבל אני תרצתי קצת, זה תירוץ טכני, ואולי אני מהיחידים. אני תמיד החוויה שלי שגמרא... אולי אני לא אמור ללמוד. אבל אני לא מצליח לשלם בכל מקרה. כאילו, אתה עומד הרבה דברים, הגמרא זה מה שהלחם שכאילו... אבל למה? מה יש בו? זה מה שמיישב אותך. אבל למה? מה המצב הזה? זה מה ש... נכון, זה לא... כאילו, מה זה כמו שאתה מרגיש משקה בתוכה, אז זה יכול להיות... אבל אני אומר שרוב עולם התורה הוא לא חושב... הוא לא... ככה עשו, ככה עשו אבותינו, ככה עושים, ככה לומדים. בסדר? אבל בכוונה אני אומר את זה, כי אני אומר את זה בהקשר של... כן, הדלי, מזל דלי פה... מה ש... אחרי שחשבתי, אחרי שעניתי את התשובה הזאת, דווקא בגלל שזה... איפה מראה שאכפת לך לבין הקדוש ברוך הוא? אתה באמת מתעניין בו. יש סיפור בגמרא בשבת שרבי ירמיה ורבי זיירא, רבי ירמיה למד אצל רבי זיירא, ופעם אחת הגיע הזמן תפילה, ורבי זיירא עסוק באמצע השיעור שלו, ורבי ירמיה כבר בלחץ, אתה רוצה להגיד קורבנות, משהו, הגמרא מספרת שהוא ככה מתחיל לצאת, ורבי זיירא רואה אותו, הוא מסתכל עליו, מה אתה יוצא, מה אתה... כמו הילדים שמסמנים לרב שהיה צלצול והרב לא שמע, מה, זה הפסקה, מה? תפילה. אז הוא אומר לו ביטוי חריף, הוא אומר לו, כאילו שעל זה נאמר, אוטם אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה.
משפט חריף, בסך הכל יהודי נמצא בשיעור, הוא מבין שזה, והולך, יש איזה תוספות דף אחר כך שמסביר מה העניין, אבל השאלה הפשוטה זה, מה חווה, אם נסביר את רבי זרע בצורה חריפה, בצורה חסידית, חריפה, אז מה נגיד? רבי זרע בא ואומר לו, תקשיב, כשאנחנו עכשיו לומדים גמרא, מה אנחנו עסוקים בלנסות? לשמוע את הקדוש ברוך הוא. מה מעניין אותו? ואתה עכשיו פתאום, באמצע שאנחנו מנסים להקשיב למה מעניין את הקדוש ברוך הוא, אתה יש לך כמה דברים שאתה רוצה להגיד לקדוש ברוך הוא. אם אתה לא רוצה להקשיב לו כמו שצריך, למה שיקשיב לך? איזה מין תפילה יהיה לך? אם אתה לא מוכן להקשיב באמת. עכשיו יש משהו באמת מאוד מאוד חזק. כי כשאתה לומד הלכה ואתה אומר, אני לומד את זה כי אני רוצה לא לעבור עבירות. אז ברור שאתה מפרנס את אבל כשאתה כאילו לומד סוגיה, אתה אומר, אתה יודע בסוף גם שזה לא יהיה להלכה. זה לא סוגיה להלכה, וזה לא נפסק להלכה, ובכל זאת שוברים על זה את השיניים. יש משהו שאתה אומר, אני מתאמץ בלהבין את דבר השם, את רצון השם. למה? כי זה מעניין אותו. עכשיו אין לך, אם אנחנו מדברים אמרנו שהאכילה היא הרבה העיסוק בעצמי ובתענוג שלי ולשים את העני במרכז, זה הבעיה כל כך קשה של האכילה. אז מה התיקון שלה? התיקון שלה הכי חזק זה להרגיש את מה שאומר פה הבני שכר, הוא לא מקשר את זה אבל זה כאילו זה ברור, שהדבר הכי הפוך מזה זה להגיד שבמקום לדאוג לעצמך, כל המהות שלנו כישראל זה להיות דלי אל המים. זה לא שאני כל הזמן צריך, כל העולם הוא אמצעי כדי שאני אוכל ואני מרכז העולם, שזה חוויית האוכל, שכל העולם, קורה בעולם מלא מלא דברים, בסוף כדי שיהיה לי ארוחה טובה, זה חוויית האוכל. ולימוד תורה בהתמדה באופן כזה שבו אתה כולך שקוע בלנסות להיות כלי על המים, וגם לא יוצא מזה שום דבר, אז מה? יש בזה משהו חזק ועוצמתי ביותר. ובאמת אני חושב שבמידה מסוימת בגלל זה גם אפשר לשקוע בלימוד גמרא באופן מיוחד, ולפעמים יותר מאשר כשאתה לומד הלכה, וזה מאוד מאוד פרקטי, כי אתה עכשיו מתחיל לחשוב על המציאות שלך. רגע, אז אם יבוא לסיטואציה כזאת, אז מה אני עושה? כשאתה לומד הלכה אתה נכנס שם מאוד חזק בתוך האירוע, ובטח גם בחסידות ובעבודת השם, אתה עכשיו שואל את עצמך, אז איפה אני ביחס לזה? אבל להצליח לשקוע לגמרי בתוך התורה, כאילו לבטל את המודעות העצמית המקולקלת שלי, שכל מה עסוקה בעצמה, ולהיות פתאום לגמרי בתוך עולם. זה עוד פעם, זה יכול להיות גם בפנימיות התורה, יכול להיות גם דברים אחרים בתורה הקדושה, אבל איזה מין חוויה שאני שוקע ואני מתבטל, אני רק דלי. מה הקיום שלי? הקיום שלי זה שאני כלי לתורה הקדושה. אז זה בעצמו זה תיקון עמוק מאוד לכל חטא עץ הדעת. באמת משתנה לי הדעת. אז כמו שאומרים היום, אתה מקבל לאט לאט דעת תורה, שדעת תורה אמיתית היא גורמת לך שלא תהיה כל כך עסוק בעצמך. כאילו חטא עץ הדעת, לקחת את זה לעצמי, זה חטא עץ הדעת? זה להגיד רק אם זה טעים לי? רגע, בשלב ראשון, אם אתה תיכנס לזה טוב, אתה רק תראה את הראשון. אם זה טעים לי זה לא טוב? דודו, אם זה טעים לי זה אומר שזה לעצמי? זה לא מה שבעצמי, זה יכול להיות טעים, אבל נכון? כן? עוד פעם, בבטן שלי מה שלך היה לך טעים והיה לך סבבה. הלך טוב. אבל זה לא חוויתי את עצמי דרך. זה לא חוויתי את עצמך. כן. זה מה שאמרתי, יש בעיה שנהנים מהגמרא. יש תהילים שכל הרבי שהיה לומד גמרא, שאומרים שהוא כמו שהוא קרא בכתב אהבה. נכון? מתי שאנשים נהנים מהגמרא דווקא זה. אבל אני אגיד לך משהו, השאלה היא לא אם אתה נהנה או לא נהנה. ידידיה, אז השאלה זה לא אם אתה נהנה או לא נהנה. השאלה היא אם אתה שם לב שאתה נהנה. בסדר? מה בעיה ליהנות? אני לא יודע, נכון, בתחילת הסלט ישרים, אדם בא בשביל מה? חשבתי שהרב אמר שצריך להקשיב את דבר השם ולא מה שאני מחפש לעצמי. אני לא מחפש את ההנאה שלי. אם אני נהנה יותר בדבר השם, מעולה, אחלה. אין לנו, אנחנו רוצים מאוד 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 ליהנות. אבל אנחנו רוצים לחזור לגן עדן, אנחנו רוצים שההנאה לא תביא אותנו לפירוד מהשם. שזה מה שקרה, הגירוש מגן עדן, המשמעות שלו הייתה, שכשאני עסוק בלנסות להתענג וליהנות וכו' וכו', אז אני הולך וסותם את עצמי. חוויית הסבייה במובן הרע שלה, וסבעת ושכחת, זה מה שקורה לי. כשאני, כל הכוחי ועוצם ידי, כל החשש, כשמגיעים לארץ ישראל, שפתאום הולך להיות
הרבה גשמיות, ריבוי גשמיות, ואז מה יקרה לנו שם? אולי אנחנו נאבד את התקשורת. אם נגיד את זה באמת בשפה אולי קצת, שפה אחרת, שמה שאמור לקרות לנו באוכל, וזה השלב השני, מה שאמור לקרות לנו באוכל זה לא שאדם הוא נאטם, אלא תקשורת. מה כל חוויית הברכות שמייצרות לנו פה חוויית הברכות שהן כל כך עשו. תקנו לנו 100 ברכות ביום, ואתה מברך ומברך ומברך. זה כאילו אתה בא לאכול, נגיד את זה קצת לחדד את זה. אני בא לאכול, אז אני עסוק בעצמי, נכון? לפני שאני אוכל, אני אומר, רגע, ברוך אתה. למי אתה אומר אתה? אז כאילו יש משהו, שלפני שאתה אוכל, נראה אותך אומר אתה. איך שאתה אומר אתה, אתה שם לב שיש עוד מישהו. אתה מברך לפני, אתה מברך אחרי. אז אפשר להגיד שבחיצוניות ברכות זה רק בשביל להגיד, טוב, תודה להשם, אתה הבאת לי שאני זוכר מאיפה זה הגיע. אבל באמת זה אמור לעשות לנו חוויה של תיקון באכילה עצמה. שהאכילה עצמה היא סוג של תקשורת. זה יכול להיות, כל אחד יכול לדמיין את זה. בואו נעשה את זה, לפעמים זה חוויה של אדם לא היה הרבה זמן בבית, לא יודע מה, אצל ההורים שלו, או הלך אצל חברים, ומישהו יודע שאתה אוהב משהו מאוד, והוא הכין לך אוכל שהוא יודע שאתה אוהב, ואתה אוכל אותו, ואתה ישר מרגיש איך הוא מעניק לך אהבה בזה, ואתה מודה לו, והאוכל הופך להיות באמת משהו שמאוד מחזק ומהדק את הקשר. הוא מייצר תקשורת. זה באמת אכילה מתוקנת. באכילה מתוקנת אני לא עסוק רק בתוך עצמי, אלא באכילה מתוקנת אני פשוט שם ואני פתוח, הלב שלי הפוך. יש אכילה ויש שתייה, הלב נפתח, משהו בי נרגע, ואז אני אמור להיות פתוח אל הזולת. אז זה יכול להיות בהתוועדות חברים, וודאי על הקדוש ברוך הוא. אבל באמת מאוד מאוד קשה, אבל זה כאילו השלב השני. עוד פעם, בשפת החסידות לפחות של הרב יצחק, אז זה נקרא שהאכילה הרגילה שלנו היא מודעות עצמית. בעולם, בתרבות המערב מאוד מאוד עסוקים בלפתח את המודעות העצמית. המודעות העצמית שלנו היא באמת יש בה המון קלקול, והמון עיסוק בעצמי. מה אם ניקח את הגמרא, או ניקח בטח מאמרי חסידות כבדים של חב"ד, אז מה קורה שאני שמה? שאני שוקע שמה, אז אני כאילו פתאום עוזב לגמרי את המודעות העצמית שלי, ואני נכנס למודעות אלוקית. ואז מה שקורה, זה שאם אתה, נגיד אם אתה חב"ד מכתוב לצורך העניין, אז אתה מוצא את עצמך שאתה אומר מלא מנטרות. הכל טוב, אין רע יורד מלמעלה, אתה כאילו אומר את כל הדברים, אתה נראה לי רע הרבה, ולפעמים אתה קצת מרחף מעל המציאות, אתה לא בדיוק פוגש את המציאות. אבל בשלב חשוב מאוד, כדי להצליח להגיע בסוף למציאות מתוקנת, שהיא בסוף נקראת מודעות טבעית, יש שלב חשוב שבו אתה באמת קצת מתנתק מהחוויות העני הכל כך עוצמתיות שאתה חי בהן, ושהעולם מסתובב סביבך ואתה מרכז היקום, שפתאום אתה אומר לא, יש פה תורה, והתורה היא העיקר. וכשאדם הוא לומד תורה לשמוע שם, הרבה פעמים זה הולך ומזדקק הדבר הזה. אדם עובר תהליכים מזה שלדוגמה שהוא לומד עם אנשים, מה יותר חשוב? חשוב שנבין באמת, או חשוב שהמסקנה תהיה כמו שאני אמרתי בהתחלה? שזה תהליך שעוברים אותו בתוך לימוד תורה, כמה באמת אכפת לך מה זה? אם משהו לא מסתדר לך, אתה רוצה להגיד, יש לך איזה דרוש טוב, יש לך דרוש טוב, אמר, פתאום יש איזה מילה שמפריעה לך. יש איזה רב אחד לא יגיד את שמו, אבל הוא לפעמים יש לו מהלכים גדולים מאוד בתנ"ך ודברים כאלה, ואז מתאבנים מישהו שואל כל מיני שאלות של פשט שממש לא מסתדר עם הדרוש שלו, ואז הוא אומר משפט, הורדת אותנו מאוויר פסגות לעשן אגזוזים. כאילו אני עכשיו נותן, יש לי איזה מהלך גוואלד, עכשיו, אתה הרס אותו עכשיו עם איזה פסוק, עם איזה רש"י, איזה תקדוק, זה נשמע קצת אחר. כן. תבלבל אותי עם העובדות. זה משפט, כשמישהו לומד תורה, ופתאום יש לזה משהו שמתנגש לגמרי במה שאתה חושב, זה יכול להיות שזה יהרוס לך, יכול להיות שזה לא יהרוס לך, יכול להיות שזה יעשיר אותך, כי אם אתה באמת אוהב את התורה הקדושה, אז תהיה בזה. אני שנים הולך עם
תחושה כזאת, זה תמיד שקורא את חומש עם רש"י, יש איזה דיבור כזה מרב לוי יצחק ברדיצ'ב, שצריך לקרוא כל רש"י, כולל את הזה של הלשון, כאילו, אתה באמת אוהב את רש"י, אתה באמת רוצה לקרוא אותו? רק כשהוא מזכיר איזה מדרש יפה, אתה רואה את זה, כן, זה פתאום זה מדגדג, פתאום זה כמו תהילים, כאילו, זה חישוב של השנים. קורא את המסכנים, את החשבונות, בחומש, שבט זה, נשיא זה. נכון? אבל באמת מי בלשון חז"ל שאומרים, הביטוי הזה שעל הסופרים, שהיו סופרים את האותיות שבתורה, סופרים את המילים של התורה, היה להם כזה אהבה לכל פרט ופרט בתורה, פשוט באמת הם חיו את זה, זה באמת עניין אותם. עכשיו כשאדם הוא לומד תורה, והוא רוצה באמת להרגיש שהוא דלי, שהוא רק כלי על המים, אז באמת הוא הולך ומזכך את עצמו. באמת האישיות שלו תופכת פחות ופחות מקום, והוא באמת רוצה לפנות את עצמו לאור האלוקי שאיר דרכו. אז הוא זוכה הרבה יותר לזה, אז זה נקרא להצליח להגיע למודעות אלוקית, עד כמה שאפשר. אבל כמו שאמרנו, הרבה פעמים שהמודעות אלוקית, אבל יש בה בעיה אחרת, שמודעות אלוקית זה לפעמים רוב שאני כאילו עסוק בדברי השם, בדבר השם וכולי, ואיפה אני בתוך האירוע הזה. אז בענייני אכילה זה כמו להגיד שטוב, אז עברתי לצומות. אם אני לא אוכל, עברתי לצומות. התיקון של העולם זה לא צומות, כמו שאמרנו, מה שיחזיר אותנו לגן עדן, זה לא לצום. הצום הוא כנראה תהליך חשוב, בתוך תהליך של תיקון העולם סביב סוגיית האכילה, שיש דבר כזה שאתה אומר, אני לא נותן לאוכל לשלוט עליי. מה זה לצום? לצום זה להגיד, הלו. עכשיו זה חשוב מאוד באמת בנפש של אדם. אדם שרוצה לאכול אכילה מתוקנת, להגיע למודעות טבעית, קשה שהוא לא יעשה לעצמו עבודה של צומות, לא דווקא לצום כל היום. אבל אפילו עבודה להגיד, אני לא אוכל את זה. חיית סיפוקים. חיית סיפוקים. כן. כי כל עוד שאתה משועבד לזה, חוויית הבטן, שזה עם גימטריה אני מתעצם עם האוכל כל כך חזק, שאני באמת לא שם לב, הוא באמת הוא הופך את הבעל הבית שלי. בבשר וחלב הוא רואה החוויה הזאת. לא יכול. מה זה יוצא לך ארונות? בא לך איזה שוקולד. אז לא חייב, אז באמת יש מגבלות, כן, יש מגבלות שאתה יכול לדבר סתם, לקשרויות, תהליכים של אוכל, תרומותים בעשרות, כל מיני ברורים, שכאילו עוד לפני האכילה אתה כבר עובר, על איפה אתה חי, איפה אתה גר. אבל מי שגר נגיד בסביבה שכל הזמן יש לו שאלות של ענייני אכילה, מה אוכל, לא אוכל, כשרות, לא כשרות, כאילו כל הזמן יש לך בררויות מול הדבר הזה, זה לפעמים מאוד מאוד קשה. כשאתה נמצא בסביבה שזה לא באותו רף שלך ואתה מנסה להקפיד בזה, זה משימה מאוד מאוד קשה, אבל מה זה עושה? זה מזכך. עוד לפני שהתחלת לאכול כבר אתה התחלת לחשוב. זה טוב, זה לא טוב. היה לנו היום איזשהו דיון חינוכי קצת עם זה שנהיה התרבות שאנשים... אמרתי שגם אנשים ברחלים יכולים בפרי הארץ, הולכים לעיר, לאריאל, פיצה, גלידה, לא יודע, זה חומוס אליהו, זה נהיה להיות תרבות. אז אמרתי לה, אנחנו חייבים להתחיל לדבר על זה. למה אתה עולה? לא בגלל שאני רוצה שעכשיו הוא ילך או לא ילך, לא נפרד לי שילך תאכל גלידה, וקצת זה, שאכל חומוס וזה. אבל אני מאוד רוצה שכל אחד יתחיל לשאול את עצמו. תתחיל לשאול את עצמו, האם זה מתחיל לנהל אותי, והאירועים החברתיים מנהל אותי, והאוכל מנהל אותי, ומה אני מוציא כסף? האם אני נבלע בזה, או שאני מסוגל לשפוט את זה ולהחליט מתי אני רוצה את זה, מתי אני אומר, וואלה, כן. וכשאנשים אפילו לומדים אפילו לעשות עם עצמם, כמו אפשר להגיד, התניות כאלה. אם אני עושה ככה וככה, אז אני מפרגן לעצמי, בסדר? אז אני הולך לאכול. יחסית בעולם החרדי יש את זה, זה מאוד מפותח. הרבה בחורי ישיבות דווקא למדנים כאלה, שוקים בלימוד ואחר כך. סדר חלובי. לא, ליל שבת שמים את הסעודה, 6 שעות לומדים, קבלים גלידה בסוף. קבלים גלידות, איפה יש דבר כזה? לא בגזרה שלנו. יש ישיבות, זה חזק, הסעודת שבת. זה דבר, סורי. אל תדאג.
זה באמת משהו, זה מאוד עוצמתי היכולת הזאת. שבאמת אתה אומר, אבל אתה אומר, תשמע, אני יודע, רק מה, הם לא מתייחסים אל האכילה עצמה כאל משהו מתוקן, אלא כאיזה מין תשלום. כאילו, הרגתי את הבהמה שלי, כמו בהרתי על הסוס כל כך הרבה, לא נתתי לו מה לאכול, אז יאללה, בואו נפנק אותו בסוף המסלול, ניתן לו משהו לאכול. אבל הדבר, אבל זה עדיין לא אכילה מתוקנת. זה להגיד שאדם מצליח לשמור על איזשהם איזונים בין הפנימיות ובין החיצוניות, אז הוא שם את עיקר חשקו ועיסוקה בתורה, את העמל שלו, את כל האנרגיות שם שמה, הוא אומר וואלה, אני יודע שיש לי נפש בהמית, יש לי קצת שפלות מזה, דובר את זה קצת בשפה חב"דית, יש לי שפלות, אז יאללה, בוא נפרגן שגם הנפש הבהמית תהנה ושיהיה לה משתלם, שאני אלמד 6 שעות, כי בסוף יש גלידה טובה בזה. אז זה עדיין לא אכילה מתוקנת. האכילה המתוקנת, זה אמרנו, זה שבאמת האכילה עצמה, יש בה, היא הופכת להיות עת רצון. כשאני אוכל ואני מרגיש שזה לא אוטם אותי, אלא זה גורם לי יותר חזק להתקשר ולהיפתח אל משהו שמעבר אליי. וזה אפשרי. יש באוכל גם את הסגולות הפנימיות האלה, זה המוצא פי השם שבמאכל. אם אני שם לב למוצא פי השם שיש במאכל, אז אני מרגיש שהאוכל הוא תקשורת. תעשו פעם עבודה, תעשו איזה סלט טוב, עם כל הצבעים שאתם רק יכולים. הצבעים, תחתכו אותו טוב, שימו אותו על הצלחת, תריחו את הריח של השמן זית, של הלימון, כאילו הפוך, כאילו לא עכשיו אכילה של צדיקים, במובן הזה שעכשיו לא אוכלים רק מה שצריך. הפוך, כמה משהו עשיר עם כל הגרגירים והזרעונים אתה אומר לך שמה יכול לעשות זה צבע אחד. מה שקורה בדרך כלל שואלים אז בולים לך מהר. מה הטבעית זה שהאוכל אבל זה פלא, אנחנו לא מבינים מה זה הגוונים האלה, מה זה עושה לנו, מה זה הריחות והטעמים והמרקמים. כאילו אני אומר עכשיו משהו שבאמת באכילה המתוקנת זה שימת לב היטב לפרטי המאכל, ומה יש לי שם, אני בנחת, אני אוכל, האכילה שלי טובה, העיסה שלי טובה, אפשר להיות באמת לקבל חוויה רוחנית מאכילה. עכשיו, זה עוד פעם, זה לא הדבר הכי קל, וכשאתה רעב אתה מגיע הביתה ויש לך 5 דקות, אתה צריך להוציא משהו מהסיר, לשים במיקרוגל, כנראה שלא נצליח לעשות את זה ככה באופן כזה, אבל כשזוכים לקחת ולא להיות שקוע, כמו סיפרתי לכם פעם על שזה יהודי אחד שהוא חסיד ויז'ניץ במקור, אבא שלו מהתלמידי חכמים החשובים של בני ברק, הוא סיפר לי שהוא ראה את הרבי הקודם של ויז'ניץ, שהוא היה מגיע הרבה ללומד בית המדרש, היה לומד גמרא, וכשהוא היה, ואז היו מכינים לו קפה, ובאיזשהו שלב שהקפה לא רותח, אז הוא היה סוגר את הגמרא, מברך שהכל בכוונה, ושותה את הקפה ככה בנחת 5 דקות, ואחר כך פותח את הגמרא. והוא אומר שהחוויה שלו היה בתור חסיד, זה כאילו, אם היינו צעירים מה זה סתם צדיק, מה הציבור שלו, תוך כדי הוא שותה את הקפה, רק כדי שלא ילדם. לא, הוא מייקר את האירוע הזה של הקפה. הוא סוגר את הגמרא, הוא מברך בכוונה, הוא תואם את זה, הוא עכשיו נמצא באיזה מין תקשורת עם הקדוש ברוך הוא דרך הקפה הזה. אולי הוא מודל, אולי הוא מתפלל, אולי בליבו רק, הוא מרגיש שהוא פונה לשם, הוא לא עסוק עכשיו בעני שלו, האוכל הוא יכול להיות דבר שאתה בפנייה החוצה, בתקשורת. וכשאדם באמת מצליח לאכול ככה, אז האכילה שלו היא מתחילה להחזיר אותו לגן עדן. אז קודם כל גם ברמה הבריאותית, ברור שבן אוכל אכילה רגשית והוא טורף וזה וזה. וכשאדם פתאום שם לב ואוכל לאט ולועס ובולע, הוא באמת עובר גם אפילו ברמה הפיזית, הוא עובר תהליכי אכילה מתוקנים של בריאות, אבל גם ברמת הנפש, אתה לא משועבד לזה. אתה עושים סעודה, והסעודה יש בה משהו שהיא פותחת אותך לדברים אחרים. בין בני אדם זה ממש ברור. נכון. כאילו כל האיסור חתנות, זה גם בכללי, רואים את זה שהאכילה היא פותחת, בעצם משמעותי לאנשים הסעודת שישי, הקידוש, כאילו בשביל הביחד הזה, בשביל לשבת ולשתות בהשיבות כבישות, בפגישות, אנשים הולכים לאכול משהו ביחד, לשתות משהו. כן?
אבל רק אנחנו צריכים לחשוב על זה, שבעצם זה נקרא מוצא פי השם שנמצא במאכל. המוצא פי השם שנמצא במאכל זה אומר האור האלוקי הגנוז במאכל, שגורם לי לא להיות עסוק בעצמי, אלא לשים לב לקדוש ברוך הוא, לאנשים שסביבי. זה המוצא פי השם. הלחם הלבדו, הלחם עצמו, החלק כאילו המגושם שלו, הוא גורם לי להיות יותר עסוק בעני שלי. והמוצא פי השם הוא שהרי אומר שמוצא זה צום, זה אכילה פנימית יותר. אכילה פנימית יותר היא גורמת לי הפוך, יותר לתקשר, פחות להיות עסוק בעני שלי. אז זה לחוש האכילה לענייננו. ובאמת בהשגחה פרטית תמיד יוצא שפרשת בו היא הרבה פעמים מתחילה את חודש שבט. אז בפרשת בו זה הציוויים על האכילה של קורבן פסח, המצווה הראשונה שקשורה לאכילה. כמו שהזכרנו פעם, גיד אנשי זה לא יאכלו, מצווה לאכול זה המצווה הראשונה. הזכרנו פעם וורט של הרב יצחק שאומר שהרשע אומר מתוך 4 בנים, אז הרשע אומר מה העבודה הזאת לכם. אז מה זה לכם? אז חז"ל אומרים שלגבי יש מחלוקת לגבי יום טוב, האם אדם חייב לאכול או לא, האם חציו להשם וחציו לכם, האם חייבים או לא חייבים. כלומר אומרת שבעצרת בשבועות כולי עלמא לא פליגי דבעינן לכם, שכולם אומרים שחייבים לאכול. גם בשבת אותו דבר חייבים לאכול, ומי שהוא אפילו יש לו צום שהוא חייב לצום אותו כי זה תענית חלום שזה דווקא בו ביום, אז זה צריך לכם, כן, יש להשם, זה לעבודת השם, ולכם זה כאילו לכם לעצמכם. אז הרב יצחק אומר שהרשע שאומר מה העבודה הזאת לכם זה אחד שלא מאמין שיש עבודה באכילה. אומר זה החבדניק שאומר שצוחק על החסידים הפולנים שעושים הרבה עניין מאכילות. אומר מה העבודה הזאת לכם? איזה מין עבודה יש בה לכם הזה? הוא לא מאמין שיש עבודה בלכם הזה. אבל באמת זה עבודת האכילה היא, עוד פעם, זה מצווה שקיבלנו אותה פרשת בו, אחר כך פרשת בשלח ופוגשים אותה הרבה, גם עם המן ועם התאווה ועם שמגיעים ל70 תמרים, יש המון רמזים שקשורים לענייני האכילה. אז עכשיו אפשר רק דרך המן לראות כל מיני דברים לענייני האכילה, אולי נמשיך את זה שבוע הבא בהקשר של ט"ו בשבט. אבל הנקודה הפנימית היא שבאכילה יש בה הרבה עבודה, אכילה מתוקנת ומעודנת. בסדר, זה לא אכילה גסה, הפוך מהאכילה הגסה זה כאילו אכילה עדינה. עדינה זה שם מזכיר לנו באמת את גן עדן. גן עדן זה גן של עדינות. כשאני אוכל משהו ואני טורף אותו, אני כולי שקוע בו באופן כזה, אני באמת הולך ומתרחק מגן עדן. וכשאני מצליח לאכול בצורה עדינה ומתוקנת, אז באמת זה מחזיר אותי לגן עדן. וכמו שאמרנו שהאכילה היא גם רומזת הרבה לכל ענייני הזיווג ותקשורת פנימית, שגם כל התאוות המקולקלות, זה שהאדם אין לו שום עדינות. הוא כתוב על עם הארץ שהוא דורס ואוכל, ביטוי גם שכאילו כמו זה אריה, הוא כולו שקוע בתאווה שלו ולא שם לב אל הזולת. בזוגיות מתוקנת, זוגיות שיש בה המון עדינות, של המון שימת לב אל הזולת, אז העדינות הזאת היא באמת שמצליחים להתייחס גם אל חיי הגוף שלנו וגם אל החלקים הכאילו יותר נמוכים שלנו, צריכים להתייחס אליהם בעדינות. אז אנחנו על ידי העבודה איתם, אז אנחנו נזכה בסופו של לחזור לגן עדן. אבל צריך לזכור שבאמת יש שם שלב שכנראה אי אפשר לדלג עליו, של מודעות אלוקית, של משהו שאתה שוקע בזה, שאתה חייב רגע לעזוב את עצמך, לעזוב את העני שלך, להיות דלי אל המים, יהי רצון שנזכה לאכילות מתוקנות, לחזור לגן עדן, אשרנו מה טוב חלקנו.